רוצה להזמין את הדובר השני שלנו, את דוקטור אילן זמיר, רופא והומאופת, שהוא בן ברית של העמותה. הגעתי כרגע מהמרפאה והיא אמרה שיש לי דקות ספורות, אז אני יודע מה להתחיל. אני חשבתי שכדי להציג את האדם, טוב, או נגיד להציג קבלות שלו. אני הבאתי מכתב מאחד מהפציינטים, אבל חבל הזמן. אני עוסק בהומאופתיה 35-7 שנה, ואני רופא, ובשנים האחרונות אני מאוד מקדיש זמן לטיפול במקרים פסיכיאטריים מכל הסוגים. לא יודע מה דיברו עוד עכשיו, אבל הבעיה שבתחום הרפואה הקונבנציונלית אין פתרון. יש דרך להקל, יש דרך לטשטש, יש דרך לפעמים אפילו לטמטם אנשים, יותר מדי חכמים לפעמים יש כאלה סכיזופרנים, אז אשפוז, קשרות, זה מנת חלקם של החולים. הומאופתיה מרפאה אנשים. אני הבאתי פה מכתב של אבא, של אישה בת 30 ומשהו, אמא של שני ילדים, שסבלה משיזופרניה במצב קשה, לא הייתה קומוניקטיבית, לא הייתה מטפלת בילדים, לא בכלום. כתוצאה מחודש טיפול, קבלה עם טלפון שהיא מתפקדת, שמחה, עובדת עם ילדים, בגן ילדים, בעלה אמר שהוא קיבל אישה. ואומר המון, רבותיי, אם אנחנו מדברים על אלרגיה או על כל מיני דברים שהם כביכול ילדי אנטיביוטיקות ומשככי כאבים תרופות אנטי-היסטמיניות יכולות להשפיע ואפילו לרפא אדם לפעמים. פסיכיאטריה, רפואה, עבודה. ואז אני חושב שתקווה היחידה לגדל דור של מטפלים שתיאורטית גם אני יכול לעזור וללמוד, ללמד ולקדם אנשים. אני, יש לי לב מאוד, איך להגדיר אותו, חלש או אוהב, דווקא אנשים שאולם חרב עליהם, דווקא לאנשים עם חולי נפש. הם, משפחותיהם, ילדים, הכל נהרס. ושאני רואה את התוצאות הטיפול עם עיניים של אנשים נורמליות, שכבר אין פחד, אין בעיניים חרדות, אין בעיניים הביטוי של המחשבות האובדניות. זה עושר שאין כדוגמתו. אני נרדף על ידי משרד הבריאות לצערי, ואני חשבתי, דיברתי עם אחת מהפציינטים, ואמרתי, אם ישימו לי על השולחן 100,000 שקל בחודש, רק שאני אסתלק מהבמה, אני אגיד, לא, שום כסף, לא תקנו אותי. אני רוצה לראות את האנשים שעושים את השאלה. לסיכום, איך המיוחדת מטפלת? אנחנו מדברים על מערכת חיסונית. רק גוף עצמו יכול לטפל במחלה שלו. מערכות אוטואימוניות, אלה מערכות שבורא העולם טמן בתוך הגוף האדם ובכלל כל חי, ורק דרך המערכת הזאת גוף מתנגד, נלחם, ומטפל במחלות שלו. לדכא, לטשטש, לטמטם את האדם, זו דרך של הרפואה הקונבנציונלית, ואני לא מתבייש ולא מפחד. אנחנו, ההומאופתים, מרפאים על ידי חיזוק של מערכת החיסונית. וזה לוקח זמן, לפעמים שבועיים, לפעמים חודשיים, לפעמים 4 חודשים, אבל בגדול, אדם שמתמסר לזה, אדם שמתמסר לרופא, ואמרתי לי, אבא שלי יודע זאת, הם משפחה שהיו לגמרי מסורים לטיפול שלי, אני אומר אותי, ואמרתי, ברגע שהחולה מתבטל כלפי רופא כמוני, יש לי סיכוי. אם אדם מתחיל, יקר לי, קשה לי, אין לי זמן, אין באמת זמן. אז מה שאני לא יודע, מי אתם, מה הקשר שלכם, אולי רופאים, אולי מטפלים, אולי מטופלים, אני בא ואומר, אני 51 שנה רופא, הזדקנתי בתחום, ואני בא ואומר, רבותיי, תלמדו הומאופתיה, לפחות על מה זה, תציעו לאנשים טיפול, תציעו לאנשים פתרון. זה המסר שלי העיקרי. שבת שלום, שנה טובה, גמר טוב.